מספר 108/21/2016. תאריך 7 בינואר 2016 בלוח השנה האתיופי, או 16 בינואר 2024 בלוח השנה האירופי. ממשלת אור העולם של אתיופיה. בשם האב, הבן ורוח הקודש, אלוהים אחד, אמן. למען ממשלת ישראל. קודם כל, אני מברך אותך בשם האל הכל יכול, שילוש אברהם, אדון כל הבריאה ובורא הכל. לאחר ברכתי, ברצוני להעביר את המסר הבא למושלי הארץ ולאנשים שרשמתי להלן. 1. לממשלת ולעם ישראל שהם מהמובילים והבולטים מבין האנשים המפותחים והמתקדמים בעולם. 2. לכבוד חברי המועצה המקבלת החלטות בישראל. 3. לחברים הנכבדים של ישראל, בית הנבחרים. 4. לכבוד הנשיא וסגן נשיא המדינה. כמו כן, הדובר, גורמי הביטחון והביטחון, בעיקר משרדי וארגון המידע והביטחון השונים. לכולכם המודעים היטב למצב עלינו ולמסרים שלנו מההתחלה ועד היום. 5. משרדי מגזר שונים, מנהלי כל מדינה, חברי המועצה של כל מדינה, ראשי ערים. 6. עובדים בכל שירות ציבורי. 7. לבסוף, לכל אזרחי המדינה הזו, תנו לזה להגיע לכולכם. תהילים 89, 90, תהילים 67, 68. יקום אלוהים, יפוצו אויביו, יברחו גם השונאים לפניו. כשעשן נגרש, כן נגריש אותם, כדאבה נמצא לפני האש, כן ימות רשעים לפני אלוהים. אבל ישמחו הצדיקים. אנו, השולחים, מנחשים שכתיבת המכתב הזה עשויה להיות מוזרה וחסרת משמעות עבורכם. הנושא הבסיסי של המכתב הוא על ארצך, ממשלתך, עמך, מוסדות הדת שלך, כל החיים החברתיים של ארצך, התעשיות שלך, כל ג'ונגלי המלט שלך שנראים נשפכים על פני ארצך. העונש שראית עד כה הוא רק על סמלי. אולם היום, זהו מסר שנשלח אחת ולתמיד כדי שתדעו ותבינו את החלטתו של האל הכל יכול הקובעת את גורלכם לחיות או לא לחיות, ואת פעולת הכעס הגרועה ביותר שהגיעה עליכם וחלכם. העושר והרכוש של האזרחים, שבא עליכם וישמיד אתכם לחלוטין מהאדמה. זו אות אם מספר. לא משנה באיזו צורה או חומר זה עשוי ללבוש, אני חושב שיש לך אלוהים שאתה מאמין בו או בוטח בו. למעשה, לא משנה איזה שם נתת לאלוהים שלך בו אתה מאמין, טוב אם נגיד לך מיהו, כי חובתך או התנהגותך היומיומית ידועה. האל שלך הוא השטן, שליט החושך. בעיקרון, הנקודה העיקרית בשליחת מכתב זה אליך היא לא ללמד או לייעץ לך על מהות האמונה. במשך 18 שנים, האל הכל יכול הורה לנו להעביר הודעות בעקביות לכתובתכם ובאמצעות כל אמצעי התקשורת הזמינים, להבטיח שהם יהיו גלויים לעיניכם ונשמעים לאוזניכם. באמצעות ההודעות, הכניסו אותך בפירוט ובבהירות לשיפוטך ואשמתך, החטא הגרוע ביותר שהוביל אותך לשיפוט. במהלך 18 השנים הללו של מסרים, במספר שפות, ביארנו והזהירו כך שכל צאצא של אדם יסתכל על מעשיו לפני האל שיצר אותם, יעריך את מעשיהם ויחפש חרטה על חטאיהם. אכן, אתה יודע את זה והקשבת לזה כל השנים, אבל התמלאת גאווה בתמיכת השטן. העברנו את כל המסרים החשובים שתשמעו בהודעות שלנו מ-1 עד 10, כמו גם במכתבים שלנו ובתורת, נתנו בהצהרות רבות. אם אתה רוצה הוכחה, אתה יכול לגשת לערוץ אתרי ההנס 20 ברשתות החברתיות בטלגרם ולקבל את זה גם בקול וגם בטקסט. כדי שלא תתבלבלו לגבי האלוהים שאנו סבוגדים לו ומהותו של האל שהביא את הדין עליכם, חשבנו שטוב להסביר לכם מה התגלה מדבר אל זהותו. המילה היא מהתנ"ך כף סופית הקדוש 81,
מנבואת ישעיהו, מפרק 40 מפסוק 6 עד פסוק 31. המילה אומרת, הקול אמר, תבכה. ויאמר, מה אצעק קל בשר אסה, וקל חביבו כפרחש שדה, אסה קמל, הפרח נידע, כי רוח יאבה נושא בו, העם הוא אסה. הדשא כמל, הפרח נמוג, אבל דבר אלוהינו יעמוד לעד. ציון עמו שירה, הולך אל ההר הגבוה, ירושלם אמסופית משברה, נשיא קולך בעוז, הרם אותו, אל תפחד. כן. אנו משמיעים את קולנו ללא חשש. אמרו לערי יהודה, הנה עליכם. הנה אדוני יאבה בה ביד חזק וזרומו ישלוט לו, הנה גמרו עמו ועבודו לפניו. הקצנו יריע כרועה צאן יקצר את הכבשים בזרועו וישא אותם בחיקו, וינהיג בעדינות את הצאצאים. ממדד את המים בנבלת ידו, וגזר את השמיים במכסה, ותפס את אפר הארץ במדע, ושקל את הערים במאזניים, ואת הגבעות במאזן. מי הנחה את רוח יהוא, או היועצו לימד אותו? אם מי יעץ, ומי ידריך אותו, ולימד אותו בדרך המשפט, ולימד אותו דעת, והראה לו את דרך הבינה. הנה הגבוהים כתפת הדעל, ונסתרים כאפר הקעתן של המזה, הנה מקטע לתאיים. ולבנון לא ספיקה לבריפה, ולא מספתה בהמה לעולה, כל העמים לפניו כאין, והם נחשבים לא פחות מכלום, והבל. למי אם כן תשבו את אלוהים? או איזה דמיון תשווה לב? האובל מתיך פסל חסר, והכל הפרש אותה בזהב, וייצקק 3 כסף. העני כל כך שאין לו תרומה בוחר בעץ שלא ירכב, ומבקש לו אושר מומי להכין פסל, שלא יזוז. לא ידעתם? לא שמעתם? האם לא נאמר לך מלכתחילה? האם לא הבנתם מיסודות הארץ? הוא היושב על מעגל הארץ, ויושביו כחגבים, משחט השמיים כמו אורך ופרש אותם כאהל לשקוט בו, המעשה את השסרים, הוא עושה את שופטי הארץ כאבל. כן, לא יטעו, ולא יזרעו, ולא ישרש בארץ, וגם הוא נשב בהם, ויקבלו, והסביעה תיקח כזיפים. למי תשבו אותי או אשווה? אומר הקדוש ברוך הוא. נשא עיניכם למרומים, והנה מי ברא את הדברים האלה, המוציא את צבאם במספר, הוא קורא את כולם בשמות בגדול גבורתו, כי חזק הוא בכוחו, אף אחד לא נכשל. למה אתה אומר יעקב ומדיבר את ישראל נסתרה דרכי מאה ומשפטי עבר מולהי? האם לא ידעת? לא שמעת, אל עולם היאבה בורא קצות הארץ לא יתאפף ולא ייגע? אין חיפוש בהבנתו. הוא נותן כוח לחלשים, ולאשר לא יהיה את הכוחות יגבה. גם הנערים יטיפו וימאסו, והנערים יפלו עד הסוף, אבל המחכים לי ויחדשו כוחם, הם יעלו בכנפיים כנשרים, ירוצו, ולא ימאסו, וילכו ולא יתפוגגו. אז שמעת מה אמר לך אלוהינו. אבל אין לך תשובה. בגדת בו והתעלמת ממנו, אז אתה חייב לקבל את פסק הדין. תן לכל מה שאתה סומך עליו לצאת ולהציל אותך. היום, העולם שלנו וכל צאצאי אדם בו לא הקשיבו לאזהרה במשך 18 שנים. האזהרה הראשונה פורסמה ב-7 בנובמבר 1998, לפי לוח השנה האתיופי, התואם ל-16 בנובמבר 2005, בלוח האירופי. בהתבסס על המסר הראשון, פעולתו הזוהמת של אלוהים נוקטת צעד אחר צעד כדי שתוכל להזדעזע ולחזור בתשובה. לא שמעת. אתה לא תקשיב. כתוצאה מכך, פעולות מתבצעות ברצף של שיפוטיו של אלוהים, כפי שהם נתפסים דרך המסרים שהתקבלו. ועם זה, נקטת באמצעי הגנה שונים,
מתוך מחשבה שתפסיק את דינו והוצאתו להורג של אלוהים בצעדים הצנועים שראית עד כה. גם היום הגעתם לכאן על ידי שוללת צאצא האדם, בדרכים שונות, במדע, בישיבות, בכמות כסף, בשיטות תעמולה שונות. כל האנשים בעולם, כולל בני ארצי, מקשיבים לתעמולה ולתקווה שלך, ונעלמים בזמן שהם מאמינים בך כמו אלוהיהם. כי לא חזר בתשובה ולא רצה לשוב לאלוהיו, ויחסל אותו במגפה חזקה לפי המסר. הוא ייסחף. עד היום, כאשר הועברו הודעות, מכתבים והצהרות רבות לכל צאצאי אדם, מנעת מהציבור לשמוע אותם. כמו כן, הפעלת את הקמפיין שלך נגדנו ועל המסרים דרך הארגונים שלך והממשלות הנאמנות שלך. עם זאת, לכל היבט בחיים יש את הגבולות שלו. לחיות חיים משופעים כל הזמן בלעג לאמת של אלוהים זה פשוט בלתי אפשרי. זמן הסוף שלך הגיע. דעו שאתם לא יכולים להמשיך בבוז, בגאווה, בבגידה ובאמון בשטן כפי שעשיתם עד עכשיו. בסופו של דבר, קיבלנו הוראה לידע את ממשלתך ואנשיך ישירות במכתב שמכיל מספר, כדי שכל המין האנושי יבין שהארץ היא רכושו החוקי של אלוהים, ולא זה של הנחש הרמאי שפעם נתת בו אמון, השטן. אם תשמע את זה או לא, זה לא האחריות שלנו, אלא שלך. שימו לב שהמכתבים מיועדים למשלוח ישיר לכל הממשלות ואנשיהן. מכתב זה יהיה זמין גם לכל כלי התקשורת כפי שנשלח אליך. הציווי מעת הלא נעשה בסתר, אלא בשטח פתוח, כי הכל חייב להיות ידוע לצאצא של אדם. המליצו לך שוב ושוב לחזור בתשובה ולברוח מפסק הדין המשמש ובא. בגלל שלא אהבת להקשיב לזה, הנה שיקול דעתך. למרות שלל אמונות השווא שאימצת, כולן נובעות מאביך, השטן. יש רק אמונה אחת שהקים בכל העולם כדי שנוכל לחיות ולבטוח בה. זוהי האמונה האתיופית האורתודוקסית תווהידו. למרות שיש אלפי אמונות מחוץ לה, כולן הן שקרים ויצירות של השטן. הרסתם הכל כי אתם מאמינים באמונות הכוזבות הללו. ואכן, אילו חיפשתם את האמת, הייתם לומדים מהמשבר והסבל העולמי המתמשכים. לא אהבת לשמוע ולהקשיב להודעות שנשלחו כבר 18 שנה, בזמן שהן מראים את מה שאתה רואה היום כסימן למה שתתמודד מחר ובעתיד. למעשה, עבדת קשה כדי להסתיר את האמת הזו, כדי שהיא לא תשמע. עשית הרס רב כדי להשמיד את השליחים ואת כל העם של האל הכל יכול. בזת למסרי האור של העולם האתיופי המועברים דרכנו, משרתיה. יתר על כן, לא רצית לשמוע או לראות את זה. למעשה, רצית להרוס אותו. זה היה טוב אם פשוט היית עומד שם, אבל הדבר הרע שעשית היה מאוד מאוד רע. המשמעות היא שתחת הנהגתם, כל מוסדות האמונה בכל המדינות התאחדו ברעיון אחד ופתחו בקמפיין להשמדת האמונה האורתודוקסית האמיתית של תווהידו. אתה עדיין במסע השמדה. בעצם, התחלת את הקמפיין הגרוע ביותר מאז ששמעת על התרחשות מסר האור של העולם האתיופי. אבל לפני מאות שנים, עם אבותיך התחלת לבצע עוול שלא נראה בהיסטוריה של האנושות כדי להשמיד את תושבי אתיופיה, במיוחד את העם האמרה שאהב את ארצם ואת אמונתם תעבדו. חמור מכך, אתם מבצעים במישרין ובעקיפין את מסע ההשמדה באמצעות סוכניכם בארצנו. באמצעות מעשייך, שפכת את דמם של רבים מבני עמו של אלוהים. ובכל זאת, אתה שופך את דמם היום. ביצעת מעשי הרס רבים כדי לקבור את האמת, בהנחיית אמונתך הפרוטסטנטית הקתולית, עם מתן כף סופית הלא שלם שלהם, שאתה אומר שאנו סומכים עליו. עשית עוול גרוע יותר לבני עמך. יצרת דור של מתכחשים לאלוהים והאמת,
סדום, לסביות, עובדי שטן, מתפללים חומריים, שנתמכים על ידי שבבים או על ידי מכונות שלא חושבות בעצמן, נואפים באופן רופף, מופקרים, אלימים, צמאי דם, עובדי שדים. יתרה מזאת, הפכתם את כל המנהיגים הדתיים שלכם, אנשי סדום, סוחרים פוליטיים, עובדי שדים נסתרים, אדם המחלק דם לשטן, ואמון מוחלט בהכרת העולם הזה. בואו נזכור את סיפורם של בני ישראל המתואר ביתן כף סופית שאתה נושא, למרות שהתנה כף סופית שלך אינו מתגשם. הוא מעיד לכם בדברו בידכם על מה עשה להוציא את בני ישראל מעבדות בארץ מצרים. כיצד הציל אותם וכיצד הרס מלכויות רבות והביאם למקום שאליו התכוון. הארץ המובטחת. זה עדיין מעיד עליך היום. לפני הגשמתך וההרס הסופי על ידי האסון הגדול, פירטנו את התנהלותך ואת מבטך ממשמש ובא במסרים שלנו החל מ1 עד 10. אין צורך להסביר שוב. אנחנו לא מניחים שכולכם הממשלות לא יודעות את זה, אתם יודעים היטב, אבל בגלל האנשים שלא יודעים, אנחנו נאלצים להזכיר. זה רק כדי להזכיר למי שמעוניין לשמוע את העצות שלנו. אתה יכול למצוא את כל הסיבות לשיפוט ולהרס שלך מהודעות האור של העולם האתיופי. עם זאת, במשך 18 שנים, אנו שולחים את ההודעות והמכתבים לשגרירויות שלכם בארצנו באמון בכל פעם שהם משתחררים. הראיות בידינו. אחרי שהתפסו אותך ואין לך מאזינים, לפני שתימחק מהארץ, אולי תמצא מוצא. אז, אל תבזבז דקה. קרא את המכתב הזה ללא דיחוי. כפרת, כחברה, כמוסד, כממשלה, כארגון דתי, אנו קוראים לכם להודיע לכל אזרחיכם את האמת. אף על פי שהשעה מאוחרת, חפשו את הדרך הטובה ביותר, והשליחו את עצמכם בידי אלוהים. מתן עצות ותזכורות מעולם לא היה משעמם. אנחנו תמיד מייעצים ואומרים שהכי טוב זה לחזור בתשובה וליפול בידי. אבל אנחנו יכולים לומר לכם בוודאות שהפרוטסטנטים, הכופרים והקתולים יושמדו לחלוטין. כי הם העליבו את רוח הקודש של אלוהים, הם לא הלכו אחר עצותיו ותורותיו, הם דחו באומץ וצמצמו את כל האמת של אלוהים. ומפני שעשו כל זה, לא יושו ויכללו בדין. מלבד זאת, אם תאמר שתמשיך ללכת בדרך של מרד, בגידה, זלזול, גאווה ואמון בשטן, אם כל סבל העולם שראית עד עכשיו אינו סימן לך, יקרה הדבר הבא. האסון הקרוב יכפיל פי 7 את היקפו, רוחבו, משקלו, עומקו והאנרגיה שלו. בכל פעם שגאוותך תגבר, הוא יגדל שוב פי 7 עד שתיעלם מעל פני האדמה. כל מיני מכות ישפחו, ואתה תיסחף. אם אתה מאמין שעדיף לעשות מה שאלוהים מתיר ורוצה במקום ללכת לאיבוד, אז הבחירה בידיים שלך. אבל אין לנו אמונה או ציפייה שתעשה זאת. כי אתה משרת צייתן לחלוטין של השטן. בכל מקרה, ברצוננו לידע אותך לגבי התנאים שלנו. כי אתה צריך לעשות את זה כדי להציל לפחות שארית. הדבר העיקרי הראשון שעליכם לעשות הוא להעביר לכל האנשים את המסרים מ1 עד 10 שהועברו במשך 18 שנים, את ההסברים והשיעורים הרבים שלנו בכל שפה. הפיצו אותם בכל העולם ובאמצעות התקשורת שלכם שגדשה את הארץ והשמיים, בטלוויזיה, ברשתות החברתיות, ברדיו, בעיתון ובכל פרסומי העיתונות שלכם, מבלי להוסיף או לשפר מילה אחת. עד שנגיד שזה מספיק, אסור להפסיק. 2. יש דברים שנרצה להודיע לך עליהם במכתב זה. כדי שתהיה לך הבנה ברורה מי קרא את שמנו. סמנוהו ממשלת האור העולמית של אתיופיה וקיבלנו את שמנו מהאל הכל יכול, אלוהי אברהם, השילוש.
מכיוון שאתיופיה מתפארת בנוכחות אלוהים על ידי אמונתה. עם אמונתה האורתודוקסית בתעודו, היא כבשה את העולם כולו. כתוצאה מכך, העולם כולו ניתן כשבוי לאמונה האורתודוקסית התוועדו המנצחת ולאתיופיה. ההחלטה היא של אלוהים. לאלו מכם שאין להם אמונה ומעשה, המאמינים בכוחכם, הידע, הכסף והעושר שלכם, אנו יודעים בוודאות שלא תעניקו לזה יותר מסיפור אגדה, אבל הקשיבו לזה כעד. מזג האוויר צחקתם ולגתם עליו, זה תורך. בגלל שהתור שלנו כל כך קרוב, תקבלו תשלום בעין. 3. בכל מקרה, הנך נדרש לאשר בדרכים נכונות שאתה מוכן ומציית במלואו לבצע את הפקודה המועברת אליך מממשלת האור העולמית של אתיופיה ללא כל סירוב, תלונה או שינוי בתוך מגבלת הזמן שניתנה לך. אנו מודיעים לך במכתב זה שאתה צריך לבצע את הפקודות שלנו ללא תנאי, לא שאתה צריך לבוא להתווכח עם רוח של משא ומתן. אתה יודע שזה קורה רק כשיש שוויון בלהיות ממשלתי או בכל מצב. אבל מנקודת המבט שלנו, זה לא המצב. אנו פועלים על פי האחריות שנתן לנו אלוהים לשלוט בעם ובעולם כרצונו, כדי שכל יושבי הארץ צריכים להבין את מה שאנו מצווים ומכריזים, וחובתו לציית לחוקי אלוהים. אז אין דרך אחרת מלבד להקשיב ולציית. 4. מה שאתה צריך לזכור זה, כדי לענות על השאלה שלך למה. כולכם שוקלים את דינכם לפני הזה מכבר, ומאחר שפסק הדין האחרון ללא ערעור ניתן לביצוע, עליכם להבין שעברו שנים רבות מאז חלף מועד הערעור. לכל דבר יש זמן. הבה נזכיר לך את דבר אלוהים. ספר קהלת, פרק ג'. לכל דבר יש עת ועת לכל מטרה מתחת לסמים, עת להיוולד ועת למות, עת לנטוע ועת לקטוף את הנטוע, עת להרוג ועת לרפא, עת לשבור ועת לבנות, עת לבכות ועת לצחוק, עת להתאבל ועת לרקוד, עת לזרוק אבנים, ועת לאסוף אבנים. לכן, לכל דבר יש זמן. היה לך גם הזמן וההזדמנות שלך בחוק האלוהים הזה. אבל במשך עידנים רבים היית קשור לשטן ושתלת את כל יצירות החושך וחיית שם. נגמר לך הזמן. נטעת, נבנית, נראה שאתה תושב נצח, מלכת אל כל הארץ אלפי שנים במורדך ובמעשיך האפלים. ועכשיו הגיע זמן בריאתך, והגיע הזמן שתתפורר, תייקר, תמות, תתייבש, תהפוך לאפר. היום, אנו רוצים לומר לך במכתב זה בתקיפות. התקופה שלך נגמרה, היא נגמרה. 5. אם אתם מתכוונים או עוברים לשבש את ביצוע הממשלה הקלה העולמית האתיופית בכל אמצעי, שיטה או אסטרטגיה, בין אם בסמויה ובין אם בגלוי, אנו מבקשים מאלוהינו הבוטח לנקוט פעולה חזקה ונחרצת ללא כל אזהרה או אזהרה. כשם שאתה מפיץ את לשונך ומפיץ את התעמולה שלך על כל היצורים, אם תעז לתת דעה כלשהי על ממשלת האור העולמית של אתיופיה ומשרתיה, אם תחשוב על זה, העושה וההוגה יסחפו במגפה האיומה. די עם הבושה המגעילה והצלפת הלשון שלך. מה שעליכם לשים לב הוא שכולכם אנשים ושליטים שנמצאו אשמים ונשפטו לפני משפטו הישר של אלוהים. 6. לא רק זה, אתה עדיין נוקט בפעולה הרסנית המבוססת על השנאה העזה והמרה והנקמה הבלתי נגלית שחזקת באתיופיה ואנשיה מאז אבותיך, בגלל אמונת התוועדו שאלוהים חיזק נגד אתיופיה ודגלה. האל הכל יכול, שראה את כל המרד הזה שלך, נתן את דינו. האתיופיות, אמונת תוועדו, סמל הברית, הדגל האדום הירוק והצהוב שלה, כבשו את כל העולם. חלף זמן מאז מסר אלוהינו את ההכרזה הזו, הוא אישר בשמו המפואר. שים לב, העולם כולו ותכונותיו ניתנו לאמונה המנצחת של תוועדו.
הרשה לי להבטיח לך שוב שניתנת לאתיופיה. ממשלת האור העולמית באתיופיה מחוזקת כממשלה שתנהיג את המדינה הזו, הנראית מאוהבת באל השילוש הכל יכול ובמריה בתולה, ולשלוט בכל העולם. הוחלט שהקיסר והמלכים יחד ישלטו בעולם לפי עמדתם. אז גם אם קשה לכם לשמוע או לקבל את זה, גם אם אתם חושבים שזה מגוחך, גם אם אתם רואים בזה מיתוס, האמת היא רק זה וזה. אין כוח ארצי או שמימי שיכול למנוע או לעצור את השיפוט וההחלטה של אלוהים. אתה חייב לדעת שהחלטת האל הכל יכול היא אמת בלתי ניתנת למשא ומתן. שימו לב כי לאומה שבויה אין זכות להתנגד או להתנגד, אלא היא מחויבת לציית להנחיות שניתן לה. אנו מצפים שלא תקשיבו לחלוטין לפי משאלת ליבכם וגאוותכם. בגלל זה ובהתבסס על המרד שלך, כפי שמתואר בהודעות שלנו, עד שתכרה ברך, הפעולה תתבצע עם כל מיני סוחפים ומכות שלא נראו בתולדות עידן כדור הארץ שלנו. לא יישארו לך צאצאים או שאריות. כך יחתם גורלך. 7. ממשלת אתיופיה הקלה העולמית ממלאת את רצון האל בכל פעולותיה למלא את האחריות שניתנה על ידי האל הכול יכול השילוש ומריה הבתולה. לכן כפרט, כקבוצה, כמוסד, כחברה, כמדינה, כיבשת, נראה ונשקול כיצד צייתתם וקיבלתם זאת. לאחר מכן, נסביר לכם את השלב או ההזמנה הבאים ויישומו. 8. בכל דרך, שיטה או טריק, בחשאי או בגלוי, אם תנקוט פעולה כדי לחסום, לשבש ולהשמיד את ממשלת אתיופיה האור העולמית בכל פעם שהיא פועלת לביסוס שלטונה וכוחה, תקל עלינו. אנו נמסור אותך לפעולה. אם תפעלו כיחיד, כקבוצה, כמוסד, כמדינה, כממשלה, תנקט פעולה הרסנית ועקובת מדם שלא תיתן לכם נשימה נגד כל מי שביצע את המעשה וישתף אתכם פעולה. בהזדמנות זו, ברצוננו להבטיח לך שהשלטון או הממשל שלנו אינם סובלים או נושאים כל סוג של חסימה, התקפה או אלימות. 9. חובתנו הראשונה, שאמורה להיות ברורה לכל צאצאיו של אדם, היא לשתול את ממשלת האור העולמית האתיופית על ידי הנחלת חוקי המעבר הזמניים של האל הכל יכול, חוק השילוש באתיופיה. מכיוון שכל הפעילויות הן עקירה ושתילה, מתבצעות פעולות הריסה, נטיעות ושיפוץ באופן נרחב. לכן, בתנועה זו של הריסה ונטיעות, כל הצמחים השטניים ההרסניים יעקרו ויהרסו כליל. הם יתחדשו וינטעו כאירועי אור חדשים. זה יקרה בכל העולם. 10. פעולות שננקטו נגד מדינות המתמידות באי-ציות שלהן יגרמו להרס שהם מעולם לא ראו או שמעו עליו בהיסטוריה ובגיל הקודם שלהן. חורבן סדום ועמורה, חורבן ימינך, יחשב חסר חשיבות בהשוואה לזעם הנוכחי. 11. ברגע שתקבלו את המכתב הזה, המודיע על העצות, הפקודות, התנאים ומזהיר בחריפות של הממשלה הקלה העולמית באתיופיה, פעלו בתחושת אחריות, בסוויץ הממשמש ובא לקראת הרס נצחי. ההזדמנות היחידה להצלה מהכחדה היא לתת את ידך לממשלת האור העולמית האתיופית, תוך הקפדה על ההנחיות שלנו ללא היסוס. אפילו כדי שתהיה שארית, אתה צריך לעשות את זה. 12. העמים שיעשו מפגש פסגה, ידונו עם בני עמם וינקוטו במהירות בצעדים מעשיים למילוי ההנחיות, הם אלה שעושים את הבחירות הנכונות. מאחר שזו חובתנו ואחריותנו, נבקש את רשותה, עם קבלת ההנחיה לקבל אותה מדינה, נשלח את נציגנו למדינה שנכנעה. לאחר שנציגנו יצאו לארצם וכאשר כל הדברים החשובים יבוצעו כפי שתכננו ובהתאם לביצוע התהליך, שלום המדינה יתחיל לחזור. כשתסתיים עבודתו של הנשלח, תוחזר המדינה לשקט. גם האנשים שנותרו בחיים יהיו חלק מתחיית אתיופיה. המדינה גם תצא לתהליך של שיקום. העמים המתמידים בחוסר ציותם,
כי הם בזים לעצה ולמצוות. כעסו של אלוהים יחזיק מעמד עד סופם. גם אם ינסו לחזור, זו תהיה עלייה במעלה גבעה עבורם. יהיה קשה גם לומר שהם שרדו. אולי תישאר רק אוכלוסייה של אלפים, לא יותר מכפר אחד. במיוחד הממשלה האמריקאית והאנשים בשם השני בבל. ההרס שלכם והפעולה שננקטה נגדכם יהוו אלם לממשלות הצייתניות שלכם בכל רחבי העולם. בשקלול בקנה המידה של ממשלתך ואנשיך, המדינות שעשו ועושות את אותה התנהגות איתך ישתו את הכוס שאתה שותה. ככל שאתה חושב בלב אחד, בריאה אחת, במצפון אחד, כיועץ וכעושה, אתה מציית לחלוטין לשטן ואינך נתיניו הצייתנים. בגלל זה, כל עונש שיעשה לממשלתך ולאנשים שלך יוכל על מדינות אחרות. תן לנו להודיע לך על המדינות שיש להן אותו גורל כמו שלך. 1. ממשלת בריטניה ועם. 2. ממשלת צרפת ועם. 3. ממשלת גרמניה ועם. 4. ממשלת איטליה ועם. 5. קתולית, הידועה בתור הוותיקן תחת ממשלת איטליה, בנוסף לפשע שלה הדומה לפשע שלך. היא הייתה חסרת תקדים בהשמדת התוועדו האורתודוקסית, שהיא דרך האמת שאלוהים שילם עבורה. היא ההורסת המוחלטת של דרכי הישועה של כל האנשים. כפי שהיא השמידה אנשים חפים מפשע של אלוהים בשם הנצרות, היא תושמד מבלי שתהיה לה שריד. גם האמונה הפרוטסטנטית, שיצאה מרחמה כמו אמבה על ענפיה המרובים, תושמד כליל. 6. ממשלה ועם קנדה. 7. ממשלת ספרד ועם. 8. הממשלה והעם של פורטוגל, בלגיה, אירלנד, דנמרק, שוודיה, פולין, הולנד, אוסטרליה, נורווגיה, פינלנד, סקוטלנד, מקסיקו, ניו זילנד, יפן, דרום קוריאה, ארגנטינה, ברזיל, גרמניה, טורקיה, ערב הסעודית, אינדונזיה, הודו, אנגליה, צרפת, דרום קוריאה, כיוון שמדינות אלו נראות כמו מוחלטות כמוך, והן מצייתות לך. הן חיו יחד איתך בכל החורבן, ולכן כל מה שנעשה או יעשה נגדך יעשה להן. 13. בסופו של דבר, הממשל האמריקאי ואנשים שקיבלו את המכתב הזה, כמו גם כל המוסדות הממשלתיים והציבוריים הרשומים בהקדמה, עם כל אנשיך המתיימרים להיות נציגי העם, הקשיבו היטב. ברצוננו להודיע לכם שמכה חזקה שבאה להשמיד אתכם בדרך להשמידכם. עד עכשיו העיכוב היה רק עד שהמכתב שהכיל את הודעת האזהרה האחרונה הזו שיהיה בידיכם או שיש להעביר עותק שלו עד דלת ביתכם וגם בשטחכם. כעת המכתב נמסר אליך. לאחר מכן, האחריות תהיה שלך. הדבר היחיד שאתה יכול לעשות הוא לחשוב על זה במגבלות הזמן שניתן לך, ולהתייעץ עם אנשיך, ולבצע לפי הפקודות. אם זה לא יקרה או אם אתה מסתכל על זה בזלזול כמו שאתה רגיל, שניהם הם התשובה, אז קיבלת מגבלת זמן של 30 יום לחשוב על זה. אנו קוראים לך מאוד להגיש את תגובתך בתוך מסגרת זמן זו. נתחיל לספור את הימים מרגע שהמכתב הזה יצא מרשותנו ויגיע למצבך. שים לב שאם מכתב זה יתקבל על ידי מישהו במדינתך, הספירה לאחור תתחיל. אנו מזכירים לך שוב כי תשובותיך והחלטותיך לא יתקבלו אצלנו לאחר המועד האחרון. אולי, אם יש אפשרות כזו, נקבל אותה כשנשמע לפקודה הישירה של אלוהים. אתה יכול להבין מההודעות שהפעולה תתבצע כמתואר בהודעה, הודעה 3, הודעה 5, הודעה 8, הודעה 9, הודעה 10 ומכתבים קודמים שנכתבו לך. מהמסרים שנשלחו במשך 18 שנים, ישנם דברי משפט שהועברו מדבר בכל אחד מהמסרים. המילים שקלו אותך וגילו שאתה לא מספיק.
כדי שלא תתקשה להבין את המילים העיקריות מהטן כפסופית 81 שלנו, אנו מצטטים את מספריהן מההודעה הראשונה. את השאר תמצא כשתסתכל על ההודעות האחרות. מצוטט מהודעה אחת, על אלוהותו, ישעיהו 40.2-19. איך כל מה שאתה תלוי בו יהרס, ישעיהו 47.2-12-15. מסעת אביך השטן, ישעיהו י"ד. מה עשית עם השטן שאתה סומך עליו והתוצאה, ישעיהו י"ד 15:21. המילה שאלוהים החליט לשפוט אותך ולעשות לך, ישעיהו י"ד 22:23. המקום שבו הוכרזו אמריקה ואנגליה ובעלות בריתם כנכחדות, התגלות יוחנן 18.2-4. אזהרה למי שמשתף פעולה עם אמריקה ואנגליה, והפעולות שבוצעו נגד אמריקה, שבהן נתנו את אמונם, התגלות יוחנן י"ח 4:24. התשובה שניתנה למין האנושי בגלל שעמדת עם המרד שלך, ישעיהו 66.2-15-16. בידכם לראות את פסקי הדין והנזיפות שהועברו אליכם במשך 18 שנים. בהודעה 2, הודעה 3, הודעה 5, הודעה 8, הודעה 9, הודעה 10. הזנחת והשארת את כל האזהרות האחרונות של הקריאות לחזור בתשובה. שיהיה ברור לך שמכתב זה לא נועד לייעוץ, להתקשרות ולא למתן אזהרות. מכתב זה מודיע לך שאם לא תעמוד בתנאי, לאחר פרק הזמן הנקוב תנקט פעולת מסקנתך. 14. ברצוננו לדעת כי הסיבה למי שלא קיבל ישירות את כל המידע הנזכר במכתב זה נובעת מכשלים בדרכי תקשורת שונות. כמו כן, ברצוננו להודיעך כי תוכנם של כל מכתב שנשלח עם מכתב זה הינו באחריותך וכי תשפט לפי תוכנו של המכתב ותיכלל בתנאי. הערה לכל צאצאיו של אדם. המכתב הממוספר הזה, שנשלח מממשלת הכלה העולמית של אתיופיה, נכתב כדי להגיע לכל מדינה בכל אמצעי, בין אם זה בידי אדם בכל מדינה או מדינה, מדיה חברתית, תוצאות עיתונות, טלוויזיה ואמצעים אחרים. עם זאת, מכיוון שאין מדינה שהמכתב אינו כולל, המכתב יהיה בר אכיפה מלא בכל מדינה אליה הוא מגיע, ללא קשר למדינת הנחיתה שלו. אין שום סיבה שלא יבוצע אם מגבלת הזמן חלפה על מדינה כלשהי שלא מילאה את התנאי. לא יהיה מנוס מלומר שקיבלתי או לא. מכיוון שכל העולם מציית לפקודות השטן ומוציא אותן לפועל, אין מדינה עלי אדמות שבה לא ינקטו האמצעים בגלל המכתב הזה. הרוב המכריע של האנשים ברחבי העולם משתמשים במדיה החברתית, ומותיר רק חריגים בודדים. אז, אנחנו רואים את זה כמו הגיע. להגיד שלא שמעתי או שלא אכפת לי זה לא עובד. במקום זאת, אנו אומרים שעדיף שכל ממשלה ואזרחיה יקשיבו לה. זה לא מציל אותו, אלא מגביר את כושר השיפוט שלו בכך שהוא לא מקשיב. לכן, אנו אומרים לכם שוב ושוב, לאחר שהמכתב הזה יצא מאתיופיה וחצה את גבול אתיופיה, נשקול אותו כאילו הגיע לכל העולם, ונתחיל לספור את 30 הימים. מכיוון שמכתבים אלו מאיתנו מכילים תקני הערכה שונים, בעיקר המדינות המתיימרות להיות מדינות מפותחות, תוכן מכתביהם דומה ברובו, אך במקומות מסוימים, מה שמתגלה במכתב אחד אינו נחשף במכתב אחר. כפי שהם, כל מכתבינו שוקלים כל עם לפי התנהגותו ואמונתו, ולפי מגבלת הזמן הם יממשו את ביצוע הדין. לאחר המועד, בכל זמן, שעה, יום, בו ירצה, ביום שאיש אינו יודע, כל העולם ייכנס לחורבן גמור, למגפה גדולה ואש. הדרך היחידה האפשרית להינצל היא להכיר ולקבל את ממשלת האור העולמית של אתיופיה, אפילו כדי שתהיה לך שארית. אתה חייב להתחנן על הברכיים ולהיכנע לחלוטין. חוץ מזה,
אין מצב. אם יש לך, זו הבחירה שלך, פשוט לך עם זה שאתה בוחר. אם יש לכם רעיון לפנות אלינו, תוכלו ליצור קשר עם חברי מועצות משפחות האור העולמיות של אתיופיה בכל רחבי העולם. זה יקרה רק לפני המועד האחרון. תן להכרת תודה מתמשכת לזרום כמו נחל אל השופט הצדיק, האיל הכל יכול, שילוש אברהם, שהדריך אותנו לרגע הזה, ואל אומנו הבתולה הקדושה ביותר. אמן. בכבוד כנה. משרת האל הכל יכול ומריה הבתולה. מארץ שבה מתגלה תהילת השילוש הקדוש ומשתבח, מארץ הירושה של מרים הבתולה. ኢትዮጵያ ለስላሴ ክብራቸው መገለጫና መመስገኛ ምድር፣ ኢትዮጵያ ርስተ ድንግል ማርያም፣ ኢትዮጵያ ዓለም ብርሃን፣ ኢትዮጵያ የዓለሙ ገዢ። እነዚህ ኃይለ ቃሎች በየትኛውም የምድር ገጽታ ላይ ከፍ ብለው ይነግሳሉ፣ ይከብራሉ። የእግዚአብሔር ስም ያለማቋረጥ በምድር ሁሉ ላይ ይመሰገናል። እንዲሁም ድንግል፣ ቅዱሳን ሊቃነ መላእክት፣ ቅዱሳን ሰማዕታት አባቶቻችን እናቶቻችን እንዲሁ ይከብሩባታል።